היי, אתה בטוח שאתה לא רוצה לשתות משהו? כן, אני בסדר. זוכר איפה היינו? דיברנו על ההתקף שהיה לי באותו לילה. ואמרת שזה לא פעם ראשונה שהיה לך התקף כזה, נכון? נכון. אבל פעם האחרונה שהיו לי התקפים כאלה הייתה לפני המון זמן. מה זה המון זמן? זה היה ביסודי. יסודי. אוקיי, מעניין. אני רוצה שנניח את זה רגע בצד ונדבר על משהו אחר, אוקיי? אני רוצה עכשיו שתספר לי על הפעם הראשונה. מתי בפעם הראשונה חווית אובדן? וואי. הכל טוב, קח את הזמן. הפעם הראשונה שחוויתי אובדן הייתה כשהייתי בן 8. תחילת כיתה ג'. אני זוכר שאבא בא לקחת אותי מבית הספר באמצע היום. ממש התלהבתי, חשבתי שנלך ללונו פארק או לים, אבל היה מאוד שקט בנסיעה. חשבתי שהוא עושה לי הפתעה. אוקיי, כן. הגענו הביתה וכל המשפחה הייתה. כל האחים הגדולים שלי, השכנים, חברות של אמא. ואמא ישבה במטבח בוכה. לא ממש הבנתי מה קורה, כל האחים שלי עמדו ובכו, והחברות של אמא חיבקו אותה. אני עמדתי בשקט, מבולבל לגמרי. אמא ניסתה לדבר, אבל לא הצליחה, ואחר כך דוד שלי לקח אותי הצידה, סיפר לי שאח של אמא נהרג. אני זוכר שליד איפה שעמדתי בסלון הייתה תמונה של אמא עם אח שלה. הוא חייך ואני הסתכלתי אליו. הרבה זמן עמדתי שם והסתכלתי. הרגשתי ממש לא טוב. אבל לא הצלחתי לזוז. הרגשתי שהגוף שלי הוא קורס. היה לי חם, אבל קר כל כך בו זמנית, הרגשתי שהלב שלי מתפוצץ. ואחרי זה הגיעו עוד התקפים? כן. והורים לקחו אותך לטיפול? לא. לא אמרתי להם. לאמא היה מספיק קשה גם ככה. וכמה זמן נמשך ההתקפים? בערך שנה, אולי טיפה יותר. והיה קורה לך הרבה שהיית קופא ככה בהתקפים? לא היה לזה ממש איזה דפוס. אבל זאת הייתה שנה דפוקה בבית. להתמודד עם שכול זה מאוד קשה. במיוחד בגיל כל כך צעיר. הלו. אמא? סליחה, סליחה שלנו תלומה. יש לי פשוט תקלה בטלפון. הכל טוב, הכל טוב. אני עברתי למשרה מלאה עכשיו באוסטריה. אז מתי אני רואה אותך? מתי אתה עולה הביתה? אני מקווה שאני אצליח לעלות הביתה בסוף החודש, פשוט ממש עמוס עכשיו. הלו, אמיר? סמק. נפל לי משהו. מה קרה? לא, פשוט נפל לי משהו. הכל בסדר. טוב חמוד, לא ראיתי אותך המון זמן, אני לא מתגעגעת. כן, גם אני מתגעגע אמא, גם אני. תבדוק את הטלפון שלך, תפך את זה. סבבה, אני אבדוק את זה. נדבר. ביי מתוק, ביי. ביי, ביי. מה שלומך, אמיר? אותו דבר. אותן תחושות, אותו דבר? כן, עדיין יש את ההתקפים האלה. ואמרנו שאין איזשהו טריגר ספציפי או מקום ספציפי שזה קורה לך, נכון? לא, זה פשוט קורה, אין איזה חוקיות מסוימת. מתי היה לך פעם אחרונה התקף? אתמול בעבודה. ומה עשית? פשוט הלכתי משם באמצע היום.
אמרתי לקיריל שאני מרגיש לא טוב ופשוט ברחתי משם. וזה עזר לך? לא ממש. האמת שעדיין הייתי בתחושות לא טובות והרגשתי שפשוט יושבים עליי פה ואני לא מצליח לצאת מזה. תשמע אמיר, אני רוצה ללמד אותך איזשהו תרגיל שיעזור לך להירגע. הוא לא יפסיק את ההתקפים לגמרי, אבל היא תעזור לך להירגע. ומה שטוב בזה זה שאתה יכול לעשות את זה בכל מקום, מול אנשים, אף אחד לא ישים לב שאתה עושה את זה. אוקיי, אני מקשיב. אז קודם כל, תתרווח לך בכורסה, של אחורה, תרפה את השרירים, תעצום עיניים. עכשיו תנשום דרך האף בספירה של 4, ואחר כך תנשוף דרך הפה ככה בפה מקובץ, גם כן בספירה של 4. אוקיי. 1, 2, 3, 4. לא, תקשיב, זה עוד טיפה מהר מדי, הספירה היא כדי שזה באמת ייקח 4 שניות. אז בואו עוד פעם תישאר אחורה. אוקיי. תעצום עיניים. עכשיו בואו נספור ביחד, בסדר? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. ของพี่ทำนาปลูกข้าวทุกมื้อน้องก็ทำนาเกลือขายเกลือนั้นซื้อข้าวกินบ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์כן. אמיר, אתה בסדר? הייתי עכשיו בצרכניה, ואת יודעת מה כמעט עשיתי? לא, אבל אני אשמח שתספר לי. מה עשיתי? אני אגיד לך מה עשיתי. כמעט פוצצתי לתאילנדים את הפנים, זה מה שעשיתי. למה אתה מתכוון? את. כל התרגילי נשימות והשטויות האלה שלך לא עושים כלום. אמיר, זה תהליך, זה לוקח זמן. אלכס, זמן! כל החיטוטים האלה בראש שלי והניסיון להבין מה גרם לכל זה. זה בולשיט! אני לא מבין מה את מנסה לתקן דרך הילדות שלי. זה לא ההורים שלי ולא אף אחד אחר שהרס אותי. זה הצבא! ידעתי איך אמהות שכולות אוהבות לומר. אני שלחתי לכם ילד בריא ושלם, ואתם החזרתם לי אותו בתוך ארון. גם אני מת! כמו כל החברים שלי, גם אני מת! כשאני עדיין פה. אני מת ואני עדיין פאקינג פה! איזה דפוק אני. דפוק.